גבירותיי ורבותיי, לא נפסיק לשיר עם צביקה הדר. אתם מכירים את הבדיחה על האיש שאשתו חשבה שהיא ביצה? לא. חבל, זו בדיחה טובה מאוד. טוב, הבא אחריו. שאלוהים יעזור גם. שלום! ערב טוב! אני מצטערת שאיחרתי פשוט מהבסיס, לא שחררו אותי. הבנתי, מי זאת? זאת אילנית והיא הולכת לעזאזל. אילנית, תעמדי בצד, אני עוד מעט יוצא. שלום. צביקה הדר! תגיד, אתה מכיר מושיק עפיה? איך הוא בחיים? מקסים, מקסים. תכירי, אלה אסף ומתי. נעים, נעים, דבר לא חצח! אם תוכלי לשיר זה יסייע. סליחה. ביטלמן, תן לה טון בבקשה. לא רוצה טון, אני בדיאטה, מה זה בדיאטה? אני אוכלת רק לחם. טוב, מתוקה, מה תשירי? אני רוצה לשיר שיר שכתבתי לבד, וואלה, איזה שירים את כותבת? של מושיק עפיה. 1, 2, 4 רואה אותך בחלום בלטות. תודה. יאקו גרקינה דגרש, איסטו נגו ברגגה. מקסים, תודה. מה זה אומר? שאתה קוטע אותי שאני נשאר חבל על הזמן? כן, באמת חבל על הזמן. אילנית, התקבלתי! תבואו אחרי זה שלושתכם מאחורי הבודקה של הש"ג בבסיס. אני מסדר לכם סיבוב על אילנית בוחרים מבצע, 3 מחיר 1. אילנית מתה עליי, היא מארגנת, אני המארגנית שלה. היא מקסימה. אני מתה על השואו-ביז. את יפה יפה. תנק יו. תודה רבה לך. יופי. הרגשתי פה זלזול, אבל לא נורא. לכי כבר! מוסף! יאללה, עבר עוד יום, חבר'ה, נתראה מחר, תודה לאל. אני חושב שאני נעשה חולה. מה אתה אומר, איפה כואב לך? פה. איפה? פה, במקום הזה. כל עוד אני פה, אני חולה. וזה כואב! זה מפריע לתנועה! אילן התחכה לך בבוט, ילך. המשך המבחנים